דימה, שלום, מה שלומך? בינתיים בסדר, יחסית לתושבי אוקראינה אחרים. הערכה היא שמה, דימה, שהרוסים בדרך להיכנס? לא נראה לי שהם מסוגלים. לא נראה לך שהם מסוגלים, למה? כי זה טבח יהיה, טבח של הצבא הרוסית פה בתוך עיר. מה זאת אומרת? זאת אומרת שמכל בית יירו בהם. אם פה יש עשרות, אולי 100,000 איש עם נשק, ולא רק רובים, אז אני לא חושב שהם אפילו יעזו להיכנס לקייב במצב הזה. זאת אומרת, יש להם שתי ברירות, או להפציץ את העיר כליל, ואז להיכנס, או סתם לקטר ולחכות עד שיתחילו פה למות מרעב. לא, אבל אתה אומר, מי שיתבח בהם זה לא הצבא האוקראיני, אלא אזרחי תושבי קייב. גויס, לא, מי שגויס, זה כוח כזה עממי, זה כאילו לא צבא סדירה כבר. אתמול הוא היה איזשהו, לא יודע, נהג, או בעל איזשהו עסק קטן, והיום הוא כאילו מגן על העיר. אז מי הוא? חייל או לא חייל? אני לא יודע מה, איך להסביר את זה. אני מעריך, כן? שאם רוסים לא טיפשים עד הסוף, כמו שאנחנו רואים עכשיו, אז הם לא ייכנסו פנימה לעיר. הצבא הרוסית היא לא העריכה את היכולת של האוקראינה להגן על עצמה. היא גם בעצם שקרה לפוטין וגם שקרה לעצמה.